התארגנתי למסעדה, אז אני אוציא בגדים. כן, אז בגדים שבחרתי הם גופייה לבנה ומכנס ארוך. טוב, אז אני לבש ויעדכן אתכם. טוב, אז זה הלבוש. ככה, ועכשיו בואו לסדר את השיער. טוב, אז בעצם אני רוצה לעשות קוקואה כזה כאן. אז יש לי פה וקס, מברשת ובוים. אני רוצה אחרי זה גם לשים כזה, אז אתם תראו איך זה ישתלב. אז קודם כל אני שמה מים על השיער. עכשיו אני שמה טיפה וקס. אני גם אשים ספירה מקבל, אל תדאגו. טוב, אז שנייה אני אעשה את הקוקו. טוב, אז אני שמה מוס. טוב, עכשיו אני מוסיפה את זה. טוב, אז ככה יצא. ובואו לבחור את הנעליים עכשיו. טוב, אז זה הנעליים שבחרתי, הרגילות שלי. זה הלוק. זהו, ביוש.